הרובים ממלחמת העולם הראשונה, לא? השנייה. בוא נאמר רובים די ישנים לימינו. פה בדרך אנחנו רואים כל מיני תמונות של מלחמת העולם השנייה, למשל אנשי צבא. כאן רואים את הבתים, פה רוב, פה כל מיני בתים קטנים, רואים מה קרה להם בזמן מלחמת העולם השנייה. לשבויים. כן. מחנה שבויים. פה יש לנו את הצבא נברר בהמשך. הנה, פה רואים את האנשי צבא קונים דברים, פה בתאילנד עצמה. פה אנחנו רואים, לפי התיאוריה שלהם, איך הגשר שהיפנים בנו, וחודשיים אחרי זה ארצות הברית הרסה אותו במלחמת העולם השנייה. פצצות הנה, זאת פצצה פחות או יותר לפי מה שאנחנו חושבים, שמטוס פוצץ אותה. יכול להיות שזה משהו אחר, ככה אנחנו חושבים. את היפנים בונים את הגשר. יש התחלה לכל הדבר הזה, אנחנו כבר פה זה כבר לא ההתחלה, זה האמצע כבר. פה מראים שלמרות הגשם המשיכו לעבוד ולייצר את הגשר. הנה, פה רואים איך לקחו מים ושתו, וכאן רואים כבר את הגשר. פה רואים כבר במלחמה איך ירו עליהם. כאן רואים את האנשים ככה, זה השבויים. הפצועים השבויים. והשבויים. איש מת מסכן. השבויים הרעבים. אני דיברתי עם הציגה לזה, מה קרה? אני צריך את האחריות של הנהג, הנהג בתוך האוטו, לא יכול להיות בתוך האוטו. גם נדע, אנשים היו באוטו, הם אומרים עליי זה מישהו דר לאוטו. והורג. יש הרבה תמונות שלכם. זה טיפה לך. זה המספר שלנו. זה לכל החיים. זה המספר שלנו. פה אנחנו רואים את רוב חלקי הנשק שהשתמשו בהם במלחמת העולם השנייה. יש לנו פה עם כל מיני סוגי רובים, אקדחים, אפילו חרבות שהשתמשו בהם. פה יש לנו סוגי טילים של רובים מטוסים וכל הדברים האלה. פה אנחנו רואים את אנשי הצבא השתמשו כדי לשרוד במלחמת העולם השנייה, כל מה שצריך. שמואל